ממש של ריקוד, וזה פתאום נפתח ככה והתחיל לזרום ממני. זה ממש היה גילוי בשבילי. אז היה שיעור שהוא היה מאוד מפגש, שהוא היה מאוד מציף רגשית, אבל אחר כך הבאת את זה לתפילה, אז פשוט לקחנו את כל הרגשות, ויאללה, העלינו את זה למעלה, והקדוש ברוך הוא תטפל בזה, תעשה עם זה מה שאתה רוצה, וזה הכל שיעור היה חזק מאוד, מאוד חזק. תודה, שווה כל רגע. כדאי ומומלץ. כי זה פשוט מבחינתי חובה. משהו מיוחד קורה פה, מקצועי, מדויק, נכון, מלא בתוכן, מלא במרחב. יש כל מפגש זה מסע שלם. כל מפגש בפני עצמו היה מסע שלם. מיוחד, מיוחד, מיוחד. תודה שקמה.